וויזי ואנחנו בפרק של סקייוורס ויש לי כמה טופיקים אני יודע שאני מתחיל ככה באמצע המשחק אבל יש לי כמה טופיקים שהם קצת יותר חשובים במשחק ועד כדי אני אעשה אחרי זה עוד כמה משחקים כן, וואו רגע, ואוקיי אז הטופיק הראשון בעצם הטופיק הכי חשוב לדעתי כן תהיה חדש כמו שאתם שומעים הוא הרבה יותר טוב הוא סוג של יש לו 7 כפתורים הוא ממש טוב הוא עלה רק 100 שקל שזה מפתיע 100 שקל זה בכמה החברים של מייקרוסופט אם לא כן, וזה פשוט מדהים אגב זה לא חיקוי, זה בעצם חברה שהיא ממש טובה וממש בזול שנשים את כל הדברים בדיסקריפשן אבל כן, וואו, אני רוצה אותו אוקיי, אני צריך למצוא קומפס כן, אז אוקיי אז כמו שאמרתי אוקיי, כמו שאמרתי זה כבר חדש ואני נורא מצטער שצילמתי הרבה זמן זה פשוט היה לי בעיה קצת, כאילו לא בעיה יותר נכון, רציתי קצת יותר לנצל את המורים של הבית ספר לקצת לימודים והכל, לא מבינים אותי אבל כן לעשות צריך, זה יותר נכון התחייבות אז כן, זה קצת יותר קשה אני מחפש אותו בשביל הדרך בואו נתחיל לחפש אותו ואז נגמור את הראונד ואז נעשה עוד ראונד כן, אז כמו שאמרתי אני לא מצטער על זה אוקיי, לא צריך וואו אוקיי הצלחתי קצת הראונד 4 ואנחנו בראונד השני, כמו שאתם יודעים, אני התחלתי באמצע, לא כל כך מעניין אותי כרגע, כי אני רוצה רק להסביר את עצמי, כן, זה חשוב לי. כמו שאתם אומרים, יש לי סקין חדש, אבל זה קאסטום כזה, אז קאסטום זה תפוסי, בעצם זה סוג של כן קאסטום, כמו שאמרתי. כן, אני קצת במחסור של טקסטורות, אז חבל, רציתי את משהו. אז כן, יש לי סקין חדש ובעצם תראו את המסך. כן, כמו שאתם יכולים לראות גם בבאנר, השתנה, וואו, אתם מרחוק. אמרתי אותו. אוקיי, האמת, חצינו פה עכשיו. אז כן, עכשיו הוא יופיע על המסך, אם לא פשוט, אני לא קישור למורסים. כן, אז כמו שאמרתי, לא תמיד הרבה זמן, שקפצתי לטופיק אחר, אבל לא משנה. בעצם, לא תמיד הרבה זמן, ואני נורא מצטער על זה. כמו שהסברתי את עצמי, מדהים והכל. אבל כן, זה לא סוג של סיבה. כן, בואו נצליח לדבר. אוקיי, אז נצרה לי הקלטה. כן, בעצם לא הסברתי, ואמרתי, כאילו הסברתי את זה, לא אמרתי משהו שרציתי. בעצם התעצלמתי הרבה זמן, בעצם כבר אמרתי. ואת הסיבה כבר אמרתי. אבל כן, אני עומד לצלם הרבה יותר, אבל הרבה יותר. גם עם לימודים וגם לא. אני אשתדל למצוא זמן גם לערוץ. אוקיי, בעצם כן, יכול להיות הרבה יותר דברים ווואו, נקודות אחרות. וואו. ביי.
וואו, אוקיי, הוא נתן לי כבר. טוב, לא משנה. העכבר נתקרב לי במקלדת, זה מוספח. כן, אז בואו נלך לאאוט ונבור על זה. אז בעצם, תודה שצפיתם, תנו לי קצת קומנט וסוב סטרייק. לא פרשתי, אני עומד לחזור, כמו שאמרתי, דיברתי על הטוביק של העכבר ועל הכל, ויאללה ביי.